לוקחים איזשהו כלי שיכול להיכנס למיקרוגל ושמים בו כוס חלב ו100 גרם חמאה. מכניסים את כל זה למיקרוגל עד שהחמאה בעצם מתרככת קצת. לוקחים כלי נפרד ושמים בו חצי קילו קמח, כף שמרים יבשים, רבע כוס סוכר, חצי כפית מלח, מערבבים את הכל ביחד טוב טוב, מוסיפים לזה ביצה ושתי חלמונים. מוסיפים את התערובת שהכנו מקודם של החמאה והחלב ומערבבים טוב טוב עד שבעצם נהיה לנו בצק אחיד ורך. למדית שמים בקערה 150 גרם חמאה רכה, 1.5 כוסות סוכר חום כהה, 2 כפות קינמון ורבע כפית מלח. מערבבים הכל טוב טוב. בשביל הסירופ סוכר לוקחים רבע כוס סוכר לבן, סוחטים מעט לימון מעל ורבע כוס מים רותחים. מערבבים הכל עד שכל הסוכר נמס בתוך המים. לתנור ל-180 מעלות טורבו באפייה של כ-25-30 דקות. ברגע שמוציאים את העוגה מהתנור, למרוח עליהם את הסירופ סוכר ולתת לעוגות להצטנן. וזהו, בתיאבון.